שכל אחד נורא רוצה לדעת מה התפקיד שלו בעולם. זה שאלת השאלות, בשביל מה באתי הנה, מה האות המיוחדת שלי, מה יש לי לתת שלאחרים אין לתת. אני חושבת שאנחנו צריכים לגשת אל המשימה הגדולה הזאת בהרבה הרבה ענווה. כי הקדוש ברוך הוא זורע לנו סימנים על הדרך, על דרך החיים, סימנים שיכוונו אותנו. לפעמים מה שנראה בעינינו כמו המפח נפש הכי גדול. נורא נורא רציתי לעשות את זה, נורא רציתי להתקבל לפה, נורא קיוויתי שהוא יגיד לי כן. והלא שקיבלתי הוא איזה מין סתירת לחי מטורפת, ופתאום מסתבר שנפתח לי חלון למקום שהוא באמת הופך להיות המקום הכי משמעותי בשבילי. אז ראשית הייתי אומרת, גישו לשאלה הזאת בענווה, בסקרנות. אתם נמצאים בתוך סרט, שאתם הגיבור שלו. והסימנים בדרך יובילו אתכם אל התשובה. מהו הסיפור שלך? את עוד לא יודעת, את באמצע, גם אני עוד לא יודעת, אפילו שעברתי כמה שנים בתוך הסיפור הזה. אבל מה שגם ראיתי, שלכל אחד מאיתנו בחוויות ילדות שלו צרובות כמה סצנות, כמה זיכרונות, משפט שמישהו אמר לי, משהו שחוויתי, איזשהו חלום שחלמתי. והדברים האלה, יש לי מאגר כזה שדברים הפכו להיות בדרך החיים שלי לפעמים פתאום נורא משמעותיים באיזשהו שלב מרוחק. ואז הבנתי ששווה להתבונן בהם ולראות, כי הם כבר רמזים לדברים שאנחנו נעשה, או שאנחנו נדע, או שהפכו להיות משמעותיים, פתאום באיזשהו שלב יותר מרוחק בחיים. לכו בהרפתקנות, תתבוננו על החיים שלכם בהרפתקנות והתשובה תגיע.